เกี่ยวกับทั่วโลกนะคะแมคโดนัลด์อิสราเอลกำลังเปิดตัวบิ๊กอาเซียซึ่งรวมรสชาติของโตเกียวมุมไบและเกาะพะงันจึงทำให้ตัวเราใกล้ชิดกับอิสราเอลมากขึ้นแมคพิซซ่าสวิสซ่าด็อกเตอร์ชิคเก้นมิกซ์จะเข้ามาขับเบบักชะมีอะไรที่ฉันทำบิลดับและดับเบิลดับเบิลคอลดาวาร์โอเซลีดับค่ะดับค่ะมาהאדון רוצה לטוס הקיץ למזרח כשאין טיסות למזרח. אין בריחה וקפצת הראש. הבנתי. בואו נדבר על זה. אך אין מה לדבר איתי. הלב רעב לאסיה. איך הלב רעב בכלל? הלב נעול על אסיה. ראש על הכתף אבל הלב רעב לאסיה. לא קשוב לחדשות, זה לדבר עם ראש בלטה. אך אין מה לדבר איתי. הלב רעב לאסיה. מה זה? הגיע הזמן שמישהו יחסוך בחדר את הפיל. תחשב את הכליק, מצא מכסה חדש לסיב. אלק,